שלום, אז היום אני אראה לכם איך שמים רובה על פסיפס. אז אם עשיתם סדנה איתי, אז קיבלתם מארז פה עם רובה, עם קרטון, סמרטוטים וכפית. מה שאתם צריכים מהבית זה קערה חד פעמית ומים. אוקיי, אז בואו נתחיל. אז נפתח את החבילה של רובה ונשפוך כמעט הכל בקערה. אוקיי, שמתי קצת יותר מחצי. אני משאירה קצת בצד במקרה שאני שמה יותר מדי מים פה, אני אוכל לתקן את הרובה ולהוסיף עוד אבקה אם שמתי יותר מדי מים. אוקיי? אז נתחיל לשים מים לאט לאט. אוקיי? בדרך כלל צריכים חצי הכמות של האבקה. אוקיי? אז אני מתחילה, אני שמתי מים פה, פשוט שמו לאט לאט ותתחילו לערבב. אוקיי? אז פה יותר מדי יבש, ממשיכים להוסיף ומערבבים. אוקיי, אז תראו איך זה אמור להיראות. אוקיי. זה בסדר אם זה טיפה יותר יבש או טיפה יותר רטוב, אבל בערך זה צריך להיראות ככה. אוקיי, כמו קרם של עוגה, אוקיי, או חומוס רך. אז בואו נתחיל עכשיו לשים את הרובה על הפסיפס. אז עם הכף אני אתחיל למרוח את זה על כל הפסיפס. אוקיי. אז רוצים לכסות הכל. הרעיון זה למלות את כל החורים שיש בפסיפס. אז גם קיבלתם כפפות, אז אפשר לשים את הכפפה, ואפשר גם למרוח עם היד. לפעמים זה יותר קל ככה. אוקיי, אפשר גם לעשות פה מסביב. אוקיי, עכשיו ניקח קרטון ונתחיל להוריד את הרובה שבנוסף. אז פשוט אני מורידה את היתר על הקערה. אז צריך ללחוץ קצת חזק, להוריד כמה שיותר. אז תבדקו שאין חורים, תסתכלו טוב. אולי פה אפשר למרוח יותר, גם פה קצת. אז עוד פעם אפשר לעבור עם הקרטון. אז כשמרגישים שהוצאנו כמה שיותר רובה, אז ניתן את זה עכשיו לנוח כמה דקות ונחזור לנקות עם סמרטוטים. אוקיי, אז עבר בערך 25 דקות ורואים
הרובה התחיל להיות קצת אפור, יותר בהיר פה, אז זאת אומרת שזה מוכן לנקות. אז לוקחים סמרטוט ופשוט מתחילים ככה לנקות. וזהו, סיימנו.